יו, מאמי, חייבים לשדרג לפנטהאוז. מאמי, תראה את הפנטהאוז הזה. מאמי, מתי עוברים לפנטהאוז? בשביל לקנות פנטהאוז צריך קודם כל למכור את הבית. רוצים למכור את הבית? מה הבעיה? זה בדיוק מה שאנחנו בנדלן ראשון יודעים לעשות הכי טוב. אנחנו נלווה אתכם לאורך כל התהליך. נשווק את הנכס שלכם במחיר ריאלי, נפרסם בשלל פלטפורמות ונבצע סינון קונים כדי למכור את הנכס במינימום זמן. ובנוסף, נבצע עבורכם מסע ומתן רציונלי ולא אמוציונלי. ועוד לא שמעתם על השירותים שלנו? אצלנו, בנדלן ראשון, תקבלו ליווי בקניית הבית החדש שלכם, ייעוץ משפטי של עורכי דין מהטובים ביותר, וכמובן, עזרה בלקיחת משכנתה שתחסוך לכם המון כסף. אז למה אתם מחכים? חייגו אלינו עכשיו. נדלן ראשון, איך אפשר לעזור? נדלן ראשון, איתכם לאורך כל הדרך.